ערב טוב לכולם, אנחנו נמצאים בחלק השלישי והאחרון בסדרה של אג'ור אינסייד, סדרה שאותה העביר אביחי חג'אג' גם בחלק הראשון, גם בחלק השני, וכמובן בחלק הנוכחי והאחרון. אנחנו נפגשים הפעם באיזשהו שעה לא שגרתית, אבל כזאת שנבחרה על ידיכם, וביום שהוא לא כל כך שגרתי, יום שהוא חצי שבתון, חצי יותר בחירות, אז תודה למי שהצטרף. אם יש לכם איזה שהם שאלות, סוגיות, עניינים, מוזמנים לפתוח מיקרופון. אחרת אתם יכולים לשאול בצ'אט, אני אשאל בשבילכם אחת לכמה דקות, ואביחי, הבמה שלך. מעולה, תודה רבה אלי, אז באמת תודה לכל מי שהצטרף, יום, לא, יום, יום מאתגר אין ספק, ואני רואה כמו שאמרת, מיטה מקפיץ את זה בתשע, אז לאט לאט עוד אנשים הצטרפו, אז באמת נתחיל, אנחנו בסשן האחרון שלנו, שאנחנו מדברים על כל נושא של Cloud Adoption Framework, Landing Zone, דיברנו, אני אשתף מסך גם. איפה? נעלם לי? אוקיי. אז דיברנו במפגשים הקודמים, במפגש הראשון, דיברנו בכלל על כל עולם האקאונטים, טננטים, איך עושים את ההפרדה הזאת, דיברנו על עולם ה-Identity and Access Management, כלומר איך אנחנו מנהלים את המשתמשים שלנו, את ה-Azure Active Directory, יותר נכון, את ה-Entra-ID, ואיך באמת מסדרים את עולם ההרשאות, את עולם הגישה, אם זה בעזרת PIN, אם זה בעזרת Conditional Access, אם זה בעזרת role-based access, כדי לאפשר את הרשאות למי שצריך למה שצריך. ודיברנו גם על עולם ה-Management Group, כל המבנה ההיררכי של הסאבסקריפשנים, למה זה חשוב, מאיזה בחינה אני מייצר היררכיה של סאבסקריפשנים, ולמה אני עושה את ההפרדה הזאת, דיברנו על לפעמים זה מסיבות של cost, לפעמים זה מסיבות של הפרדת רשויות והרשאות, לפעמים זה לעשות הפרדות בין הסביבות כדי להתיר פוליסות שונות בין הסביבות. בסשן הקודם התמקדנו בעיקר בחלק של הנטרוקינג, של המנג'מנט והמוניטורינג והסיקיורטי, דיברנו כמובן על מבנה הרשת שלנו, על אבן ספורק, על וירצ'ל וואן, על כל עולם המוניטורינג והמנג'מנט שלנו, והיום וכמובן גם security, policy, key vault, sentinel. והיום אנחנו הולכים לדבר על ככה בזריזות על כל עולם ה-business disaster recovery, כל נושא של business continuity, ונדבר גם על עולם ה-DevOps, עולם ה-platform automation, כמובן יש כל מיני תצורות לעבוד ב-DevOps, infrastructure as code, אנחנו נדבר על שני החלקים האלה, ובחלק השני של הסשן, אני רוצה לתת לכם כמה כלים וטיפים גם בחלק של, אוקיי, בואו נדבר שנייה על OpenAI שנכנס אלינו ואיך זה משתלב בתהליכים, נדבר על כל מיני אססמנטים שאנחנו יכולים לעשות כדי לוודא שמה שבנינו, כמובן זה הבנייה שאנחנו בונים בשלב הראשון, זה לא אומר בנינו סיימתי זו, אני מושלם, זה תהליך, אנחנו בונים משהו, ואחרי זה עוד משפרים ומשפרים ומייעלים ומתייעלים, ולכן התהליך הזה הוא מאוד מאוד חשוב, גם האססמנט הזה מאוד מאוד חשוב להרבה מאוד דברים. אז בואו נתחיל, כמובן אם יש שאלות תרגישו חופשי בצ'אט, אני מאמין שאלי יעצור אותי איפה שיהיה צריך, וגם אם אתם רוצים לפתוח מיקרופון כמובן בשמחה. אז בואו נדבר שנייה על בכלל לתכנן, או למה אנחנו בכלל צריכים disaster recovery בענן. אז באמת צריך להסתכל על זה שאנחנו בונים פתרון, מה מטרת הפתרון, או מה מטרת הפתרון של הדאטה סנטר שאנחנו מייצרים. אוקיי? כמובן יש הרבה מאוד דרכים לייצר זמינות של הדאטה שלנו. זה יכול להיות על ידי שהפתרון שלי הוא HA, נמצא בשני זונים שונים, יכול למצוא בשני אתרים שונים, West Europe, North Europe, אם אנחנו מדברים נגיד סתם דוגמה שירותי פאסים, אז יכול למשל Storage Account שנקרא GRS, מסוג GRS Replication, שהוא נמצא גם בריג'ן הראשי, נגיד West Europe, וגם בריג'ן המשני, North Europe. זה יכול להיות Non-Redundant Storage,
ואז יש לי זה בשלושה זונים שונים תחת אותו region. אז זה בכלל בשירותי פאסים. אני צריך להסתכל על זה, להבין שנייה מה הסיכונים שיש לי, מה מרחב התקיפה והסיכונים שאני צריך לקחת בחשבון, ולבנות את הפתרון. יש כמובן לעשות פתרון DR מלא נייטיבי לחלוטין. אם אנחנו מדברים על VM'ים, אז כמובן יש לנו את השירות של Azure Site Recovery, ה-Recovery Service Vault שמאפשר לרפלק את כל המכונות מ-region 1 ל-region השני בלחיצת כפתור. זה יכול להיות פתרונות שהם מולטי-region בהגדרה, זה יכול להיות פתרונות שאני לוקח את הסיכון ואני אומר, אוקיי, אני מספיק לי שאני אהיה את שי, אני אפעיל את שי על הסביבה, ואני לא מפחד, או כזה, לא שאני לא מפחד, הסיכון של region of pain, הוא סיכון שאני חישבת אותו בשקלול כמשהו שהוא נמוך ולא שווה לי להתייחס אליו. למה אני אומר את זה? כי זה יכול להיות מהרבה מאוד סיבות. אם אני לוקח שירותים פאסים, storage account, דברים כאלה, אז יש לי שירות מרופלח לצד השני שאני יכול לבחור אותו כחלק מהשירות, כחלק מהמנג'. אבל אם אני למשל רוצה לקחת Kubernetes, AKS, אז אם אני רוצה לעשות AKS, אז אני צריך להרים AKS גם בריג'ן השני. יש כמובן, יש לנו את היכולת של פליט מנג'ר לנהל את שני ה-AKS'ים, אבל זה שני ה-AKS'ים שאני מנהל במקביל, או מתייחס אליהם, או צריך להכין אותם לקשירות, כי זה לא שיש לי רפליקציה אוטומטית ל-AKS. אז זה דברים שצריך לקחת בחשבון. אנחנו צריכים להחליט שנייה לגבי ה-VM'ים כמובן, האם אני רוצה להפריד זה, הכי קל לעשות את זה, פתרון הכי קל, הכי פשוט, הכי אפקטיבי, וגם כמובן גם ברמת הקוסט הוא גם מאוד משתלם, ה-Azure Site Recovery, שנותן לנו מענה לעולם ה-VM'ים. כל עולם ה-VM'ים אני יכול לרפלק on-prem, ענן. זה יכול להיות כמובן להתייחס לשירותי הפאסים שלי. שירותי הפאסים שלי, מה יכולות ה-DR שאני צריך או יכול לקבל מאותו שירות פאס. יכול להיות מספיק לי הגיבוי, ואז אני משחזר את זה מגיבוי, ומריב את השירות ומשחזר באותו רגע. מאוד מאוד חשוב להבין ולתכנן. בדרך כלל הרבה מאוד ארגונים בשלב הזה, הדיזסטר ריקאברי זה לא חלק הראשי שהם רוצים לעשות בבניית הקף שלהם, אבל כן חשוב להתייחס את זה, וכן להבין שנייה מה מרחב הסיכון או מה מרחב הסיכונים שיש לי בתצורה כזאת או אחרת. יש לי הרבה מאוד דרכים, כמו שציינתי, שאני יכול לתת לי איזשהו המשכיות תפעולית, ולא חייב ללכת ישר לעולם ה-DR, אבל קחו את זה בחשבון, לכל region יש את הזוג התאום שלו, את האח התאום שלו, אוקיי? אם אנחנו מדברים West Europe, North Europe, UK South, UK North, יש לנו region שכן לכל אחד, כי הרבה מאוד מהשירותים שירותי הפאסים שלנו, שאני לוקח אותם כ-Geo-region, אז אוטומטית ה-region הנבחר זה ה-region התאום שלו, אוקיי? פשוט צריך באמת בתכנון להחליט על מה אני רוצה לענות, על המשכיות האפליקציה שלי, או המשכיות הדאטה שלי, או גם וגם, אוקיי? אני יכול מספיק לי רק לעשות גיבוי לדאטה, ואז אני מרים את השירות בריג'ן השני במידה ויש לי איזשהו קרייסס, ומשחזר, או מרים את השירות כחלק מתהליכי ה-CICD שפורס את הפתרון מחדש בריג'ן החדש, ולא מכין את הסביבה כבר מראש לאירוע הזה. אז זה כל מיני כלים שחשוב מאוד שתכירו כדי שנתכנן ונבין איך אנחנו בונים את התכנות שלנו בלנדינג זון, ואיך אנחנו מתייחסים בלנדינג זון או בקלאוד אדאפשן פרמורק, לעולמות ה-HA וה-DR. אוקיי? אז בואו נמשיך. משהו מאוד מאוד חשוב. נשים את הכל. Service Enablement Framework. כל שירות, כל סרוויס שאתם הולכים להרים בענן. מאוד חשוב שנייה להבין מה הסרוויס, מה הצורך של אותו סרוויס בענן. איך אני נותן לו מענה, ויש מסמך מאוד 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 יפה שהולך להסביר את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. אז כל סרוויס וסרוויס שאנחנו רוצים לבנות ולתכנן, זה מאוד חשוב, זה מאוד חשוב גם ברמת תכנון ה-DR,
גם ברמת המבנה של התקשורת שלנו של אותו סרוויס. אז כל שירות יש איזושהי טבלה שאומרת איך אני נותן מענה, או מה אני צריך להתייחס, או איפה אני צריך להתייחס, בכל סרוויס וסרוויס. אז לדוגמה, האם לאותו סרוויס יש לו public IP ויש לו private endpoint, או אין לו private endpoint, מה יכולות האינקריפשן של אותו סרוויס, יש פה ליסט, לא רק ברמת סקיורטי, כן? יש פה ליסט, רשימה מאוד מאוד יפה, אני אשתף את זה אחרי זה בצ'אט, שנותן לכם את היכולת להסתכל על הסרוויס ולהגיד, אוקיי, הסרוויס הזה, שאני, סרוויס חדש כמובן, כן? שאני מדבר על סרוויס חדש שאתם רוצים לצרף ל-Landing Zone, האם הסרוויס הזה מתאים ועונה לדרישות שאתם הגדרתם כחלק מהקף, מה יכולות ניטור של אותו סרוויס, או איך אני מאתר את אותו סרוויס עם הכלי ניטור שבחרתי ל-Landing Zone שלי, מה המענה לבקאפ שאני בחרתי לפתרון, ואיך הסרוויס הזה מתייחס אליו. ויש פה ממש רשימה של כל האסטים שרלוונטיים, וזה שוק של איזשהו צ'קליסט, שאלון כזה, שמאפשר להבין, אוקיי, סרוויס חדש נכנס לי ל-Landing Zone, לאז'ור אצלי, לתשתית, אני עכשיו צריך להסתכל על זה, ולהחליט מה מהסרוויסים האלה, הם, זה יותר נכון, איזה מהקדגוריות האלה עונות לי לסרוויס עצמו. אז כמובן חלק מהדברים באים מהפאבריק עצמו, קומפליינסים, סרטיפיקיישנים, לכל סרוויס וסרוויס יש את ה... כמובן גם לריג'ן וגם לסרוויס עצמו, באיזה קומפליינס וסרטיפיקטים הוא עומד, הוא כסרוויס. בהמשך אנחנו צריכים להסתכל, אוקיי, איך אנחנו פורסים אותו? האם זה אינפרסטרקצ'ר, האם זה פס, ואם זה פס, מה היכולות שלי בדיזיין, אוקיי? אז מאוד ממליץ לכם להשתמש בסרוויס enablement framework, זה באמת, כמובן אני מדבר על סרוויסים שהם חדשים, שאתם לא מכירים, אני לא מדבר עכשיו על VM'ים או על, גם, אתם יודעים מה, גם אם עד היום לא השתמשתם ב-storage account, תתקלו על האופציות האלה, שתבינו שנייה, אולי אתם מפספסים בתהליך של בחירת הסרוויס, עוד יחד מהיכולות שהוא יכול לספק לכם ואתם לא מכירים. אז זה משהו שמאוד מאוד חשוב, תמיד להסתכל על כל סרוויס וסרוויס, ולהבין שנייה איך אנחנו רוצים ליישם אותו, באקוסיסטם הענני שיצרו לנו בסביבה. DevOps, כמובן, הענן בא ומשרת לנו תהליך מאוד מאוד חשוב, כל עולם הפריסת הפתרונות, infrastructures, code, מרמת הרולים, identity שלי, עד לרמת הפוליסות שאני רוצה לפבלש לסביבה, כמובן לרמת השירותים, ניהול השירותים, היכולת שלי לנהל את הכל כ-infrastructures code, ואחרי זה אפילו כ-application as code, מאפשרים לי יכולת גמישות, אני לא באמת מחדש לכם משהו, כן? יכולת הגמישות הזאת, זה לא משנה אם זה משתמשים ב-Azure DevOps, או ב-GitHub, GitHub Action, תנהלו את כל ה-Landing Zone שאתם הייתי ממליץ לכם לנהל אותו. לא משנה אם זה, כשאני מדבר שנייה על Infrastructure's Code, לא משנה אם זה יהיה Terraform, AMP Template, ביסאפ, זה יכול להיות אחד מהפלבורים האלה של אינפרסטרקצ'ר, זה קוד המוכרים, טראפורם זה אחד, טראפורם זה הסרוויס, זה סליחה, זה האינפרסטרקצ'ר קוד המוכר ביותר, או הנפוץ ביותר, מאוד מאוד חשוב שכל הסביבה שלכם תהיה מוגדרת, ככל שניתן, כמובן זה עניין של בשלות ארגונית, אבל מאוד מאוד מומלץ, שהדבר הזה ייכתב הכל כטראפורם, כ-Infrastructure's Code, לשמור אותו באיזשהו ריפו, שזה הריפו שמגדיר את הפוליסים שלנו, את הריסורסים שלנו, את המבנה של הסאבסקריפשן, כלומר, ברגע שלקוח מבקש, או יחידה עסקית מבקשת מאיתנו חשבון, בצורה מאוד פשוטה, ללא מגע אדם, בונה, מייצר לנו את הסאבסקריפשן, נותן לנו את הרולים הרלוונטיים, כמובן הוא יורש את הפוליסי מהמנג'מנט גרופ שאליו חיברנו את האקאונט,
ואנחנו מצליחים לשמור על קונבנציה מדויקת, וקונבנציה שמאפשרת לנו גם בהמשך לעשות Life Cycle Application Update. כלומר, אם אני צריך לשנות ערך מסוים, לעדכן ערך מסוים, אני מעדכן את הטרפורם, מפריץ את זה בחזרה, ותמיד אני שומר על הסטייט של המערכת. אז מאוד מאוד חשוב, יש פה הרבה מאוד נקודות וגישות לעולם הדבוס, כמובן בכל מה שקשור לאנטרפרייז סקייל ארכיטקט, כל מה שקשור לכף. אז צריך שיהיו כמה צוותים, עוד מונת שיהיו כמה רולים וצוותים בתוך הדבופס שינהלו את הסביבה. Okay? אנחנו מדברים כמובן על החבר'ה של הסקיורטי אופרשן, למשל הסקופ שלנו, שמנהלים את כל תורת הרולים, המפתחות, ההצפנה, היכולת להגדיר פוליסות, להפיץ פוליסות ולנהל אותם וגם לאכוף אותם, וכמובן חלק מהצוות של הסקופ שאחראים על התהליך הזה, כמובן security monitoring, auditing, לדאוג שכל מה שהם צריכים לטובת ניהול האופרציית הסקיורטי בסביבה, תהיה מונגשת אליהם כחלק מטים עבודה שהם מנהלים. זה קבוצות עבודה, להם יש להם אפילו את הריפו משלהם בדרך כלל, יש להם את הריפו שלהם, הם פורסים את הפתרונות, את הפוליסות, פורסים את כל מה שקשורים לתחום התמחותם. כמובן יש לנו את הצוות של הנטווקינג, שהוא אחראי כל נושא של הקמת הווינטים, סגמנטציות, UDRים, פיירולים, כל התעבורה הרלוונטית לניהול האפליקציה ולניהול התקשורת. ויש את הצוות שהוא הצוות כמעט נוגע ברוב הדברים, זה הצוות של הפלטפורם, שהוא אחראי למעשה להרים את התשתית, להרים את הסאבסקריפשנים, להרים את ההרשאות, להרים את לנהל ולתת הרשאות למי שצריך, לנהל את הקוסט. יש לפעמים לוקחים את הפלטפורם אופס ומוסיפים גם את הפינופס, כטים נפרד. מי שעובד כפינופס, כקוד, כפינופס אס קוד, אז זה גם ככה זה בא לידי ביטוי. אז מאוד חשוב לנהל את זה, לנהל ריפו, לנהל את זה בצורה שהיא תאפשר לכם כמובן יכולת לחזור אחורה, יכולת לנהל, יכולת לעשות עדכונים על הקונפיגוריישן ותמיד לשמור על סטייט מסוים שככה תוכלו לנהל את זה בצורה חכמה, וכמובן למנוע כמה שיותר נגיעות ושינויים שיכולים להשפיע על ההגדרות. מיסקונפיגורציה כזאת או אחרת שאנחנו יכולים למנוע, זה יעזור לנו. אז זה ממש ככה, במעוף הציפור על DevOps או Automation, אבל מאוד מאוד חשוב, באמת אני חוזר את זה, להגדיר את הצוותים הרלוונטיים, להגדיר את מרחב היכולות שכל צוות וצוות יכול להגדיר בסביבה, ולאפשר את הניהול הזה בצורה אחד הוליסטית, מצד שני גם מבוקרת, הידי שיש לנו ריפו אחד, כמובן הריפו הזה יכול לעשות לעבור כל מיני תהליכי בדיקת סקיוריטי, בדיקת מיסקונפיגוריישן, בדיקה שאין איזשהו סיקרט קוד או סיקרט קיז בתוך הקוד כקליר טקסט, וככה אתם מנהלים את זה בצורה מרוכזת. כמובן האז'ור, איפה הפורטל? כמובן הפורטל עצמו יודע להתחבר לכל הריסורסים הרלוונטיים, אם זה Azure DevOps, אם זה GitHub, או כל source control כזה או אחר שאיתו אתם רוצים לעבוד. גם כמו שאתם שומרים בטרפורם, תמיד תשמרו את זה באיזשהו source control שאיתו אתם מנהלים. שאלות לגבי זה, אני ממש רציתי להשאיר את רוב הזמן שלנו לדברים הנוספים, המיוחדים נקרא לזה, אז אם יש שאלות כמובן, תרגישו חופשי. אז בואו נדבר שנייה, אחרי שבנינו את הלנדינג זון, בנינו את הסביבה, הרמנו את השירותים, אנחנו חושבים שיש לנו את הסקיצה הנכונה והמושלמת לתהליך, ובנינו את כל האקוסיסטם הזה בענן,
יש לנו את האססמנטים. האססמנט שלנו, יש כמה אססמנטים, זה פשוט פאבליק לחלוטין, כן, אססמנטס, אתם יכולים לראות, אז אני יכול לקחת את ה-Azure Architect Review, וב-Azure Architect Review אתם יכולים ממש להסתכל, יש שאלון, זה ממש שאלון ארוך, אני יכול לבחור מה אני רוצה, אתם יודעים, אני אראה לכם שנייה את ההתחלה, אז אם אני עושה Add, לא, רואה אצלך, ניכנס לזה, ואני אעשה Start Assessment. אז אני יכול לבחור באססמנט שלי מה אני רוצה לבדוק, אוקיי? איזה נושאים אני רוצה לבדוק, האם אני רוצה לבדוק את הקור, בוא נדבר שנייה על הקור, יותר נכון שנייה, זה בכלל ברמת הווקלודים, אני לא התכוונתי למסך הזה, הם הוסיפו פה כמובן גם עוד דברים שאם אני רוצה להסתכל, אבל אני מדבר שנייה על הקור, ובפנים אני יכול להבין, אוקיי, על איזה פילרים אני רוצה לעשות שנייה review assessment, על security, על cost optimization, על operational, אני יכול ממש לבחור ולסמן, ובסופו של דבר, אחרי שבחרתי את הנושאים, יש לי פה פשוט איזשהו תהליך מוכן יחסית, שהשלמתי, אני תמיד עושה את זה, דרך אגב, אני עושה את ה-assessment review הזה, על כל הכוח כמעט, זה טוב תמיד לעשות את זה, זה גם אחת, מראה איפה אני בלנדינג זון, בקו שבוויל-נון ארכיטקט שבניתי ביחס נקרא לזה, לאיפה שהייתי אמור להיות, או מה הפער שיש לי כדי להיות באזור הזה. אז אם תוכלו לראות בציון, אז אתם רואים למשל פה, אני קרוב מאוד לאקסלנט, יש לי בחלק מהנושאים, אני נמצא באקסלנט, וחלק מהנושאים, בנושא מסוים אני פחות. עכשיו, זה בסופו של דבר שאלון, נלך בחזרה לשאלון עצמו. ובשאלון עצמו יש לי הרבה מאוד שאלות ששואלים אותי, כדי להבין מה בכל נושא ונושא. אז אם אני אסתכל סתם דוגמה על קוסט, איך אני מנהל את הקוסט? האם יש לי דאטה קולקשן, האם אני מג'נרט ריפורטים מדי פעם, האם יש לי אונרים לכל סרוויס וסרוויס, האם אני מגדיר אלרטים וטרשולדים של לבזבוז צריכה, לספנדינג ודברים כאלה, אז אני מייצר לי את היכולת, ויש פה שאלון ארוך מאוד, כן? אני לא אומר, יש פה הרבה מאוד שאלות, כמובן כי סימנתי את כל האפשרויות, אוקיי? סימנתי את כל האפשרויות, ואני יכול לראות שנייה מה הסקיילינג סטרטג'י שלי. עכשיו, לא כל הדברים האלה אנחנו מתייחסים בשלב הלנדינג זון. בגלל זה הריוויו הזה מאפשר לי שנייה, אוקיי, בואי נתייחס שנייה לדברים מסוימים שלא בהכרח עולים בלנדינג זון, לא בהכרח עולים בכל השמונה הדיזיין אריה שהגדרנו, לא בהכרח אני מדבר על שנייה על טריגר לסקיילינג סטרטג'י. עכשיו, זה בסדר גם, זה לא אומר שאתם לא הרמתי את השירות נכון, להיות באזור הצהוב, זה בסדר. תמיד יש מה לשפר, תמיד אפשר לשפר, בטח בפעם הראשונה שמרימים את הקף, את הלנדינג זון לארגון חדש, הוא אף פעם לא יהיה קרוב, הוא אף פעם לא יהיה בירוק, אוקיי? נדיר מאוד שיהיה בירוק, אלא אם כן העפתי חלק מהנושאים, אבל זה מאפשר להבין שנייה איפה אני ביחס לאססמנט, איפה אני יכול עוד לשפר, או מה אני צריך להתייחס כדי לשפר את הציון שלי. אז זה האססמנט שאני מאוד ממליץ לכם להשתמש ולנצל אותו לטובת בדיקות הסביבה שלכם, גם אם יש לכם סביבה ישנה וותיקה וקיימת בתוך בארגון שלכם, תריצו את זה, תבדקו את עצמכם, הוא יכול לתת לכם גם טיפים, אולי שני הנושאים, דברים מסוימים שלא התייחסנו אליהם. אוקיי? אז זה ברמת האססמנט, זה כמובן נמצא באופן חופשי, וכל אחד יכול להשתמש בו. יש פה עוד כל מיני אססמנטים אם רוצים, אוקיי?
רואים Azure Landing Zone Review, זה קצת יותר יותר איזה, אם אני רוצה ספציפית על עולם המודרניזציה והאפליקציה, כן אלי? כן, יש כאן איזושהי שאלה של אופיר. במקום השאלון הארוך, אין איזה כלי שיכול לבדוק בפועל אם זה מוגדר, ולא להסתמך על, על התשובות שנותנים. משהו בדומה לסקובה גיר, שזה איזשהו כלי פאור שלי, רק בנושא וואף. אז לא, אין איזשהו כלי כזה מהסיבה, כי הרבה מאוד מה-When Architect Review, לא בהכרח תמיד מסתכל על הסביבה כארכיטקטורה של הסביבה. הוא מסתכל האם יש תוכנית disaster recovery, ומה המשמעויות של מי שמעדכן, ומה התוכנית עדכונים של האונרים הרלוונטיים. אז זה לא בהכרח משהו, אתם רואים, we use the result of our failure mode analysis to create a recovery plan. We define, document, and understand the role and responsibility during the incident response. אז הרבה מאוד מהדברים זה לא ספציפית על הארכיטקטורה או על הדיזיין עצמו, בגלל זה אמרתי, ה-landing zone או הקף לא מכסה את ה-well, או סליחה, ה-well review architect לא מכסה את כל מה שהקף, יש ביניהם לא באמת קשר אחד לאחד, אבל זה כן עוזר לי להבין, האם הקף שבניתי או הנקודות שהעליתי בקף, איכשהו יש להם איזשהו התייחסות גם פה. או מה הבשלות של הארגון, זה נכון, גם ברמת סקילס, אוקיי? יש פה גם הרבה סוגיות של סקילס. אם אנחנו מדברים שנייה על cost optimization, האם הגדרתי מוניטור cost, האם יש לי איזשהו governance לספנדינג שלי, האם יש לי איזשהו flow לקוסט, אופטימיזציה לקוסט, ב-day one שמקימים את התשתית, כמעט ולא מתייחסים לזה. התשתית עדיין קטנה, רזה מאוד, עדיין יש אולי איזשהו workload וחצי בארגון שעלו לענן כתוצאה מזה. בגלל זה ה-Well-Known Review הזה מאפשר לי כל פעם להריץ את זה, כל הזמן לשפר, כל הזמן לראות איפה אני ביחס. ושוב, אני לא צריך להיות בירוק, הירוק זה לא היה, כמובן הירוק זה היעד שלי, השאיפה שלי, אבל גם אם אני נמצא בצהוב, אני בסדר גמור, כי יש דברים שהארגון מחליט שזה בסדר, אני יודע, אני לא צריך לעשות, סתם דוגמה, אני לא מעניין אותי דיאט, מעניין אותי להיות בריג'ן אחד עם שלושה זונים, מספיק לי. זה בסדר גמור? זה בסדר זה, אבל אני לא מכיר איזשהו כלי שעושה את כל הדבר הזה באופן לבד, ללא שאלון, כי זה לא רק על הארכיטקטורה. אוקיי, בואו נמשיך. ונדבר שנייה, אז דיברנו שנייה על landing zone כללי. יש לנו גם כל מיני סנריואים או cloud adoption strategy לכל מיני תרחישים, אם זה AVS, שזה Azure Virtual Solution, או אם אני רוצה לדבר על Modern Application Platform, AKS, אז כל אחד ואחד מהם יצרו מה שנקרא אני מדבר על Modern Application, אז AKS, Landing Zone Accelerator. זה אותו Landing Zone שאתם מכירים, אתם רואים? זה אותו Landing Zone, אותם Identity, Management, Connectivity, המבנה שדיברנו עליו, אותו דבר בדיוק. מה הוסיפו? את החלק הזה של ה-AKS ואת ההתייחסות, ועושים שנייה איזשהו Zoom In, Focus, ל-AKS. עכשיו, ב-AKS הזה, אתם יכולים לראות את זה, למשל מעביר אותי ל-Repo, שמסביר לי בדיוק את כל תצורות, כל הדברים שאני צריך להתייחס בעולם ה-AKS ל-Landing Zone. Okay? אז אם זה בעולם ה-Identity, זה שוב, אני חוזר עוד פעם על ה-Design Area שדיברנו, אבל הפעם הפוקוס שלי זה על ה-Workload עצמו, שאני עכשיו לוקח Workload שהוא AKS, Modern Application, אז אני יכול לראות פה שיש לי פה את כל ההתייחסות ל-Identity, ל-Cluster Identity, איך אני מזדהה, אם אני מזדהה עם Enter-ID, או מזדהה עם Client Certificate, איך אני בונה את ההרשאות שלי, את הרולים שלי, עוד פעם, Permission, כמו שדיברנו, ל-SecOps, לכל החברים, ויש פה ממש דיזיין שלם, כולל, כמובן, גם Networking and Connectivity, ל-AKS, ל-Workload ספציפי, CNI, לא CNI, איך אני רוצה לעבוד בתשתית.
אז זה מאוד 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 טוב להשתמש בזה בקלאוד אדאפשן פרמורק, גם לסנריים ספציפיים, גם אם בנינו לנדינג זון בקלאוד אדאפשן הרגיל, ועכשיו יש לי וורקלודים חדשים, גם דוגמה AKA שאני רוצה לייצר, אז הרבה מאוד מהוורקלודים, הרבה מאוד מהדברים שיש פה, עניתי עליהם בלנדינג זון הכללי, אבל יש פה התייחסויות ספציפיות לאותו וורקלוד, ל-AKS במקרה הזה, כדי לנהל את הסביבה בצורה נכונה, בצורה מיטבית, ספציפית על הוורקלוד הזה, על סוג הוורקלוד הזה. אוקיי? אז יש פה גם כמובן סתם דוגמה, איך לעבוד עם CICD עם הקוברנטיס, איך לשדרג, פייפלנים, תפיסות. אז יש פה כל מיני דיזיינרים, מאוד מומלץ להשתמש בזה. אז יש פה ל-AVS, להשופים הסולושן, יש פה לעולם המודרן, הייבריד או מולטי קלאוד, איך מתייחסים לזה, ומולטי קלאוד זה בעיקר קטע של אג'ורה, כדי לנהל את הסביבה מגבילה. אבל אם נסתכל, יש פה את כל מיני תרחישים. AVD, אוקיי? גם סנריו מאוד מאוד מוכר, VDI בענן, אז זה מאוד גם. לינק שאני גם משתף לכם אותו, והוא מאוד ממליץ, מאוד ממליץ שתשחקו איתו, תכירו אותו, יש פה הרבה מאוד סנריים שיכולים לעזור לכם. אוקיי. ובואו נדבר שנייה, כמובן דיברנו עכשיו, דיברנו על AVS, דיברנו על, נקרא לזה על AKS, הגענו בחור חדש, Azure OpenAI, ובאזור OpenAI אנחנו עכשיו רוצים שנייה להבין, אוקיי, יש לי סרוויס, יש לי את ה-workspace של Azure OpenAI, או אפילו Azure AI Services, ואיך אני עכשיו בונה אותו, נותן לו מענה בלנדינג זון שלי, בתפיסת הלנדינג זון שלי, אתם זוכרים? Service Enablement Framework, יש לי את כל השאלון הזה, אז אני רואה, כאילו, לא שאלון, אתם לא נכון, סוגיות שאני צריך כולל, היבטים שאני צריך להתייחס אליהם, אז יש לי פה גם ל-Azure OpenAI, אתם רואים, זה הקוביה, זאת אותו תשתית כמו של ה-AKS שראינו כמו הלנדינג זון הכללי, מה התווסף לנו פה, מה הפוקוס שלנו, זה הקובייה הזאת, ה-AKS, ה-AI שלנו. אז אני, כמובן, אתם רואים ב-AI פה בדוגמה, אז הם מביאים, אוקיי, יש לי את ה-OpenAI, כולו מחובר ל-Private Endpoint, זאת אומרת, אני בתוך הרשת שלי, בתוך תשתיות הנטרוקינג שלי. יש לי פה APIM, Azure, API Management, שהוא בא להגיד לנו, אוקיי, אני אנגיש את האפליקציות או את ה-APIs שמדברות עם ה-OpenAI דרך הוואף שלי, דרך הפונדו ואפליקשן גטווי. אני אנגיש את האפליקציה שלי שנמצאת פה, כמובן מונגשת דרך הוואף, אבל היא יוצרת את הקשר עם ה-Azure OpenAI, כלומר, גישה ל-OpenAI בצורה ישירה, אין לי. אני לא יכול להגיע מהעולם ל-OpenAI, הוא סגור ב-Private Endpoint. אני מנגיש אותו בעזרת כל האקוסיסטם שבניתי פה לתהליך. יש לי פה קיבות Private Endpoint. כל תקשורת יושבת פה. יש לי את האפ סרוויס שהוא גם לא נגיש מהעולם, הוא בתוך הווינט שלי, והוא צורך את המשאבים מה-OpenAI, את ה... כזה, את הפונה ב-Endpoint ל-OpenAI, ומתשב ומקבל את התשובות שהוא צריך לקבל, ומנגיש אותו בעזרת הפרונדו החוצה לעולם. אוקיי, אז יש פה גם התייחסות גם ל-Managed Identity, גישה. אחד מהיתרונות של Azure OpenAI, זה בתוך הסאבסקריפשן שלנו, בתוך החשבון טננט שלנו, אני יכול להכיל עליו הרשאות של Azure Active Directory Authentication, או Managed Identity ל-Resourcing, כלומר, סרוויס מסוים יכול לגשת ל-OpenAI, ל-Azure OpenAI, כדי לצרוך, כדי לצרוך משהו מתוך המודלים שנמצאים לו ב-OpenAI. זה אחד מהיתרונות שיש ל-Azure OpenAI, לעומת OpenAI, הרבה ארגונים שאני מדבר איתם, משתמשים ב-OpenAI. כל הם רק שוכחים ש-OpenAI הוא הפאבליקי, הוא חשוף לעולם. אני יכול לחשוף בטעות בצורה לא מכוונת את הקוד שלי, כי אני נותן למודל להסתכל על הקוד בדברים מסוימים. Azure OpenAI, לעומת זאת, הוא privacy, הוא בתוך הרשת שלי, הוא בתוך הסאבסקריפשן שלי יכול להיות, ואני לא חושש ממידע שיכול, שאני עושה איזשהו אימון למודלים, שאחרים יכולים להשתמש בהם.
אז זה למשל מבנה ה-Azure OpenAI ללנדינגזון, או נקרא לזה Cloud Adoption Scenario ל-Azure OpenAI. יש פה ממש כל הרכיבים המומלצים שיהיו בבניית פתרון OpenAI Workload. אז יש את ה-APIM, יש את ה-Azure OpenAI עצמו, יש את ה-DNS, כי אני שמתי אותו ב-Private Endpoint, עכשיו אולי אני צריך לעשות Resolver, כי אני רוצה שמה-On-Prem יוכלו לגשת את השלט ה-Azure OpenAI שלי. אז יש פה ממש את כל הסדר והתייחסות לכל אחד ואחד מהתהליכים, Key-Volk, Private Link, Network Security Group, כל הדברים האלה באים את התייחסות, וכמובן לא נשאר את זה רק ברמת דסקריפשנים וטקסט. יש לנו גם את הטראפורם קוד שלנו. אני יכול, יש לי ממש בטראפורם ריפו שלם של טראפורם לעולם ה-AI שלי, אם אני רוצה לפרוס ממש את הפתרון שממש טמפלטים כבר מובנים, אם אני רוצה לטובת פריסת ה-Azure OpenAI עם כל הסוויטה שלי, כי הכל כטראפורם מלא. והטראפורם הזה הוא טראפורם מאוד מאוד, זה Enterprise Scale, הוא מאוד מלא, הוא מאוד מורכב, אבל הוא מכסה את הכל. אוקיי? אז יש גם ל-OpenAI, ל-Azure OpenAI או ל-Azure AI Services, גם טראפורם מובנה כבר, מודלים מובנים שמאפשרים את הפריסה של הפתרון הזה. שאלות? אוקיי, הנה, זה הריפו. נראה שכן ברגע. אוקיי, סבבה. אז זה הריפו שלנו, והוא מאפשר לנו לפרוס את הפתרון, יש פה ממש מתעדכן, ה-Enterprise Scale באופן כללי הוא מאוד מאוד עשיר, וזה ספציפית על Azure OpenAI, אתם יכולים לראות שנייה גם פה את הפלואו שמדבר על סנריו של להקצן את האפליקציה בעזרת כמובן אפליקשן Gateway ו-WAF, ואיך הסרוויס עצמו, רגע אני אעשה פה איזשהו זום קל, יופי. אתם יכולים לראות פה, הכל התקשורת פה, יש לי זה הקונקטיביטי שלי, זה למעשה האפ שלי, אוקיי? אז יש לי פה את הוואף, ניגש פנימה, ניגש לאפליקשן גייטווי, מנגיש לי את האפ סרוויס שמייחצן את השירות דרך הפרייבט אנדפוינט שלו כמובן, והאפ סרוויס עצמו ניגש ל-Azure OpenAI, כמובן הכל דרך הרשת, הכל דרך הבקבון של מייקרוסופט, ומחזיר בחזרה. אז כלומר, אני יצרתי, לקחתי את היכולות המודלים של Azure OpenAI, לא משנה איזה מודל, GPT-4, או כל מודל 3.5, או 4 טורבו, לא משנה איזה מה הדברים שאני רוצה להשתמש, גם מודלים אחרים, והנגשתי אותו לתוך האפליקציה שלי. אז תמיד תזכרו, אתם בונים לנדינג זון, תמיד יש עוד קוביות ועוד חלקים שמחברים, ומשתמשים בהם כדי לבנות, או לעבות את הסביבה שלנו, ותמיד אני חוזר שנייה לשני הלינקים האחרים, Service Enablement Framework ו-Azure Well Non-Review, תמיד יעזור לכם כל כמה זמן, לא אומר כל הזמן, אלא כל, לא יודע, רבעון, כן נסתכל על Well Non-Architect, ולראות איך אנחנו עוד פעם משפרים, עוד פעם דברים, טאגים, כל הדברים האלה. אני יודע שזה כבר שעה מאוחרת ומעייפת, אני רק אראה לכם עוד משהו אחד שאני חושב שיכול מאוד לעניין אתכם, אז יש לי, גם לאז'ור יש לכם את הקופיילוט, אוקיי? אז יש לנו את האז'ור קופיילוט, אני יודע שלא לכולם יש, אבל מי שרוצה יש את הבקשה ואפשר לבקש לקבל, תופס, וגם אז'ור קופיילוט יכול לעזור לי, כן, לראות מה קורה בסביבה שלי באמת, מה מתרחש בסביבה שלי, שנייה, זה גם על לנדינגזון, כן? אני יכול לרשום פה סטנדו גם דיסקרייב, Azure Concept, Cloud Concept, הוא יראה לי את שנייה את כל הדיזיין פארטנר שלי, אבל אם אני רוצה סתם דוגמה לשאול, How many VMs
in the subscription. Subscriptions. אז זה לא רק כמובן על קונספט כללי, אינטרנטי וכדומה, הוא מביא לי מידע מתוך הסאבסקריפשנים שלי. אז זה יכול לעזור לי בהרבה מאוד היבטים, לצוות של הקוסט מנג'מנט שלי, לצוות של הפינופס, לתשל, לראות מה יש לי ברמת צריכה, לרשום שני הטאגים, דיברנו על חלק מתפיסת הלנדינג זון, זה להגדיר טאגים, להגדיר פוליסות של טאגים, אז אני יכול להסתכל שני על הטאגים ולהחיל פעולה של בשעה מסוימת, אני נגיד, אני לא יודע איך לכתוב את זה, אני לא יודע איך לעשות את האוטומציה הזאת, ואני יכול להראות איך אני מתייח, איך כאילו, סליחה, איך אני יכול לעשות קיבול עם כל המכונות עם טאג מסוים, בלי לדעת יותר מדי קוד, בלי לדעת להבין, כאילו, בלי לדעת לכתוב את האוטומציה, אבל הוא מביא לי דוגמה, אתם רואים פה, נתן לי דוגמה, של שימוש כמובן ב-resource graph, שמה שהוא עושה, בכלל אומר, תביא לי את כל המכונות, study count את כל ה-virtual machine שיש לי. אז באמת, יש לי 40 בטוטל, יש פה 23 ויש לי עוד מ-subscriptionים שונים, פשוט הוא ב-view מסוים, אז הוא נותן את המידע הזה, ואני יכול לתשל עוד ועוד דברים, באיזה ריג'נים אני נמצא, באיזה אובייקטים. עכשיו, תחשבו שאז'ור קו-פיילוט, לומד את הסביבה שלכם כל הזמן, מתשל את הגרף API, מה זה לומד את הסביבה שלכם? יותר נכון, מתשל את הגרף API, את המייקרוסופט גרף, את ה-Azure Resource גרף, ונותן לכם את המידע מהתשתית שלכם, לא את המידע הכללי בעולם, אלא מהסביבה שלכם, וזה גם יכול לעזור לכם, כשאתם בונים את הלנדינג זון, לראות, אוקיי, בואו נסתכל שנייה באופן כללי על דברים מסוימים, איך הטופולוגיה שלי, איך הדיזיין אריה של טאגים, או איך לעשות קיבול לטאגים בצורה לפי משהו מסוים, סקיואים שיש לי כדי להגדיר אולי פוליסה שאומרת באיזה סקיואים מותר לי לעבוד, באיזה סקיואים אסור לי לעבוד. Okay? זה משהו שמאוד מאוד יכול לעזור לכם בתכנון, יותר נכון לא בתכנון, אלא יותר בצד של תפעול שוטף. שאלות, דברים שאתם עוד רוצים לשמוע, משהו ש... כן. קופיילוט זה דרך אגב בפריוויו, כן, אז שימו לב. כן, יש כאן שתי שאלות, או שאלה ובקשה של יהודה. האם אפשר לשתף לינק לריפו? כן, בוודאי, אני אשתף פה את כל הלינקים. כן, והדבר השני, למנוי CSP, האם אפשר כבר להפעיל אז'ור קופיילוט? האז'ור קופיילוט זה פשוט כרגע, זה בקשות, זה לא חלק מ... אני למשל בחשבון שהוא בכלל ספונסר שיפ, כן? הוא לא CSP, הוא לא EA, הוא ספונסר שיפ כרגע זה בקשה, ומאשרים את הבקשה, כאילו, יש תהליך אישור, הם יכולים להחליט אם לאשר או לא, אני אשלח, אני אראה לכם גם את הטופס, רגע, רציתם את הריפו, שנייה... איפה הריפו שלנו? הנה, זה האנטרפרייז סקייל, אני אשלח. ואני אשתף שנייה את הלינק של ה-Azure Copilot Request. הנה זה. הוא ממש נחמד, הוא ממש עוזר באמת לארגונים שהם, למשתמשים שאולי פחות יודעים איך לעבוד או צריכים סיוע, זה נותן להם איזשהו דחיפה לדבר הזה, אני שם את זה גם בצ'אט. זה ה-Copilot Request. כן, בוודאי. וכן, אבי, כבר ראית את זה, אבי רוצה את ה... לבקש את הלינק ל-URL של Azure OpenAI. כן. זה באמת בא לעזור, גם אני מאוד, אני יוצא לנו להרים, יוצא להרים באופן אישי הרבה
יכול הרבה פעמים את הסרוויס של Azure OpenAI, והסרוויס של Azure OpenAI בא, אני לוקח את, את הסקיצה, את ה-Cloud Adoption סנריו הזה, כדי להטמיע את Azure OpenAI הזה בצורה מיטבית בתוך הארגון. זה סרוויס חדש, יש לנדינג זון קיים לארגון, ואני מחבר אותו ומשתמש ביכולות שיש לסרוויס עצמו, אם זה ה-identity, אם זה ה-networking ו-private networking, אם זה ה-monitoring, יש לי את כל המידע הזה. שאלה טובה, אני רואה פה את שאלה של כפיר. אז איך אנחנו מוסיפים את השירות, לגבי נושא של שירות וניטור, איך מבצעים ניטור על כל סרוויס שנותר? אז למעשה, יש לנו את Azure Policy, שתף מסך, וזה חלק בדיוק מהדברים שה-Azure Policy יכול לסייע לי ולהגיד לי, אוקיי, כל שירות חדש, מסוג מסוים, כלומר אני צריך להגדיר את הטייפ, אוקיי? אני רוצה שהדיאגנוסטיק סטינגס, בדרך כלל שניטור, הניטור נובע מדיאגנוסטיק סטינגס, אנחנו מדברים על סרוויס. אז סתם דוגמה אני אלך על דיאגנוסטיק, דיאג, דיאג. אז אתם רואים שיש לי הרבה מאוד דיאגנוסטיקס, deploy diagnostic settings לקיבות to event up, ללוג אנליטיקס. אני אשנה, אחיב את זה. בואו נחפש משהו ש... הנה, ללוג אנליטיקס workspace. אוקיי? אז אני יכול עכשיו להגיד, כל סרוויס שהוא מסוג, מה לקחתי? batch נראה לי, batch account, כל סרוויס מסוג batch account, אני רוצה שהדיאגנוסטיק סטינג שלו, אני ממש מגדיר את זה, לא יודע מה לא עולה לי, בוא ניקח אחד אחר, אני ממש, אני מגדיר, מה יש לו? אוקיי, הנה, בוא ניקח ללוג, מה זה? לא, הנה בלוגינג, אני פחות רוצה, אני רוצה לראות אחרי שנייה את ה-Deploy Diagnostic Data Lake Storage ל... לוג אנליטיקס, לא, הנה, קיבולט, יאללה. אז אני יכול להגדיר, לקחת את הפוליסי הזה, להפיץ את זה לסביבה שלי, ולהגדיר, אתם רואים שממש, אני אומר לו את ה-workspace, איזה log analytics workspace, זה ה-log analytics, זה ה-team monitoring שלי בענן, ואני ממש יכול להגדיר לו איזה לוגים אני רוצה, אני עושה assign, אני אומר לו על איזה scope אני רוצה, אתם זוכרים, management group, סאבסקריפשן, אני יכול להגדיר על מי אני רוצה, מי אני רוצה להחיל את זה, נגיד רק על סאבסקריפשן מסוים, אוקיי? נעשה פה, רגע, נעלה אותו קצת, שנתראו, נעשה פה נקסט, לא מעניין אותי פחות או יותר אדוונס, אז אני אומר לו שנייה לאיזה וורקספייס אני רוצה לשים את ה... להזרים את המידע, ויש לי פה את ה-deploy if not exist, רואים remediation, מה שקורה, גם אם המשתמש יצר את המשאב קיבולט ולא הגדיר של לשלוח את הלוגים, את הדיאגנוסטיק סטינגס, את אותו לוג אנליטיק שהגדרתי, יש לי remediation task באופן אוטומטי, הוא עושה את הפעולה הזאת באופן אוטומטי, הוא רואה שיש לי אובייקטים שהם non-compliance, כלומר, הם לא עובדים בקומפליינס שהגדרתי, שזה להזרים את המידע ללוג אנליטיקס, אז הוא אוכף את זה. מריץ פעולה, אתם רואים, הוא מקבל, אני מייצר Manage Identity, עם הרשאות האלה, זה מה שאני צריך כדי, כדי לכתוב ללוג אנליטיקס, והוא עושה את הפעולה הזאת, כלומר, גם אם אני משתמש לך, אני תמיד שומר, לא משנה איזה משאב יצטרף אליי מחר, מחרתיים, יצרו לי עוד אפ סרוויס, יצרו לי בסאבסקריפשן אחרי עוד אפ סרוויס, אני מכיל פוליסות שכל הדיאגנוסטיק סטינג שלי, מוזרמים ללוג אנליטיקס X. שומע אותי? כן, לרגע ממש לאיזה שנייה, שתיים נעלמת. כן, זאת פתאום ראה לי איזושהי הודעה. אז זה חלק מהיכולת של הפוליסי, deploy if not exist, זה אומר שגם אם מישהו עוד הגדיר את זה, אני עדיין יכול להפיץ את זה. אבל אני עדיין נוכף את זה, זה המדיניות שזה ככה אני מייצר את הפוליסי, בגלל זה מאוד מאוד חשוב בענן, governance,
ופוליסי זה אחד מהמשחקי הגוורנס שלנו, כדי לייצר איזשהו תאימות, קונבנציה, קומפליינס, תצורת עבודה, מבנה מסוים שאיתו אני רוצה לעבוד. גם נושא של טאגים, אוקיי? אז יש פה כל נושא של טאג, inherit tag, אתם רואים פה inherit tag, require tag on resources, אני יכול לחייב שיהיה טאגים מסוימים, לא יהיה את הטאג הזה, אתם רואים, effect deny, effect deny אומר, לא יוגדר הטאג הזה שחייבתי, המשאב לא יוקם, אני אקבל error, אני לא יצליח להרים את המשאב הזה. זה, אביחי, אבל כן. זה פוליסי בעייתי, כי בחלק מהשירותים של אג'ור, בזמן ההקמה שלהם, לא ניתן להגדיר להם טאגים. ואז שפוליסי הזה קיים, אז פשוט זה דופק את כל הזה, כל איזה מניסיון. אז פשוט רק יצרתי אותו, שמתי אותו בלי רמידיישן, רק בצורת ריפורט אונלי, כדי אחר כך לעשות את התיקונים ידני. אבל לשים אותו בפורס, זה פשוט תוקע. נכון, אבל יש לך כמה דרכים לטפל בזה. אחד מהדרכים, לגמרי לגמרי, אני מסכים איתך, יש הרבה מאוד אובייקטים שאין להם טאגים בעת היצירה. מה זאת אומרת אין טאגים בעת היצירה? אם אני משתמש בממשק הוויזרדי, אין להם טאגים. בגלל זה אני רואה, אם זוכרים, אמרתי בסשן הקודם, אני יכול לסייק בפוליסי, להיות מה שנקרא גרזן והכי קשוח שיש, ואני יכול להיות יותר מתירנית, זה הרבה מאוד תלוי, במה אני עובד. אם אני עובד ב-Infrastructure's Code, כל פעולה שאני רוצה לעשות, אני יכול להגדיר. כל עוד אני עובד ב-Infrastructure's Code. אם אני עובד ב-UI, לפעמים לריסורסים מסוימים, אין את היכולת הזאת. אין את היכולת, למשל, לחייב שה-ARP Service שלי יהיה עם FTPS. אין את היכולת ב-Wizard. ב-Next-Next-Next שאני מציע את המשאב, אין את היכולת להגדיר את זה שזה FTPS. אם אני עושה את זה כמובן בטראפורם או כל דבר או רם טמפלט, אני יכול לעשות את זה. אז זה אופציה אחת, אם אני עדיין רוצה להפעיל ריסורסים ברמת, סליחה, טאגים ולהקשיח טאגים ברמת ריסורס. אופציה שנייה שיש, היא האופציה היותר שכיחה, זה שאני מגדיר את הטאגים ברמת הריסורס גרופ. ואז יש לי אינרת, ואז אני מגדיר פוליסי נוסף, שאומר אינרת, אינרת, לריסורסים שנמצאים תחת הריסורס גרופ. אז כמובן שלריסוס גרופ אני יכול להגדיר טאגים, אני יודע בוודאות שאני יכול להגדיר טאגים, אין בעיה עם זה, וכל ריסוס שחל בתוך הריסוס גרופ הזה, אני לא מחייב בטאגים, אוטומטית הוא יורש את זה. ואז זה פותר את הבעיה שלמשאבים מסוימים, למשל אני זוכר, אני לא יודע אם עדיין זה ככה, אבל בסטיון למשל, אין לי אופציה להגדיר טאגים, לא אין לי אופציה להגדיר שאני מייצר בסטיון, אג'ור בסטיון ה... יכולת SSH, RDP over HTTPS, לא הייתי יכול להגדיר טאגים, וזה הפיל לפריסה של לקוח, כי הוא עושה נקסט, לא מצליח, אז אם אני עושה אינרת, זה פותר את הבעיה הזאת. מעולה, תודה. זה שמחה. מעולה. שאלה טובה. נשאר לנו עוד איזה שהם שאלות נוספות? מישהו שלא שאל, רגע לפני שאנחנו מסכמים את הסדרה. אני רואה שיש פה שאלה, למשל, OpenAI, איך פותרים בעיות ביצוע מבחינת הבטחת מידע. אני אשמח אם תוכל לחדד אולי, או לדייק את השאלה. ברמת הבטח, כן. אני אדייק, יש בהרבה פריסות כמו גם OpenAI, שיש כל מיני בעיות ביצוע, פתאום latency, פתאום אין לך view של הבטחת מידע, מה קורה שם? יש גם הרבה אפליקציות שונות אחרות, זה וויביות, שפתאום אתה עושה הפצה, ואז פתאום יש latency, ואתה עכשיו תחפש איפה זה נמצא, באיזה רכיב זה מסתתר הבעיה. אוקיי, ברמת האשור OpenAI, פה נראה לי בחשבון הזה, אין לי, נשאר להתחבר לחשבון אחר, ברמת ה-Azure OpenAI יש לך יכולת לראות, קודם כל להחליט על איזה מודלים אתה עובד, וגם לעשות increase, יש לך ממש לכל מודל ומודל, כמה, מה הקווטות שלך לאותו מודל.
שנייה, אני מתחבר, סליחה, אני אצא בזה. ואז אתה יכול ממש להגדיר, ולהבין שנייה איפה, גם מטריקות יש ב-OpenAI עצמו, ולהבין שנייה איפה, האם האיטיות נובעת מה-OpenAI, או האיטיות נובעת ממשהו אחר. אתה אומר, אז יש לי פה למשל OpenAI, יש לי בכמה ריג'נים שונים, בוא ניקח את זה, זה ב-EastUS, אז כמובן, אתם יכולים לראות פה ברמת המודלים deployment, יש לי כל מיני מודלים שונים בתוך האקאונט, זה הסטודיו שלי, אני מנהל את הסטודיו, אני אחד הדברים, אז אני יכול לראות פה שנייה את כל המודלים שיש לי, יש לי דווינצ'י, יש לי 3.5, יש לי אדה, אז אני רואה שנייה את המודל, אני רואה מה הקפסיטי שיש לי לכל מודל ומודל, במה rate limit, זה מאוד מאוד חשוב בתכנון, אוקיי? זה מאוד חשוב בתכנון, ודבר נוסף, אני אלך בק, אז כמובן יש לי את הצד של הנטווקינג, ואני יכול להחליט מאיזה צד private endpoint, לא private endpoint, ודבר נוסף שיש לי, זה יכולת של מטריקות ודיאגנוסטיקס, אוקיי? אז אני יכול שנייה לראות, כמה כמות ריקווסטים יש לי, מה היה time to response שהיה לי ב... לא יודע, ב-30 יום האחרונים, אני פחות משתמשים בריסורס הזה ספציפי, אבל אתם יכולים לראות בדיוק פה את כל הפעולות שיש לכם, ולנטר את זה, ולהגדיר לוגים, אתם רואים, גם פה יש לי diagnostic settings, זה יכול להיות כמובן כחלק מפוליסות, שאני יכול לראות audit log על דברים וכל דברים שקרו, requesting and response, tracking, אז יש לך view שלם, וכמובן לא אומר שאתה תיכנס לזה וזה, אתה תשים את זה ללוג אנליטיקס בעזרת פוליסי או לא משנה מה, ואתה יכול לראות בדיוק האם ברמת הביצועים, האם זה נובע מה-Azure OpenAI, האם זה נובע מהאפליקציה שלי שנגשת ל-Azure OpenAI, האם זה נובע אפילו אולי מה-Firewall שמעט לי את הקצב בצורה כזאת או אחרת. אז זה בצד הזה של הניטור, בצד של הסיקיוריטי, אז יש לך כמובן את הנטווקינג, אתה יכול ברמת תקשורתית לעשות ברמת סיקיוריטי הבטחת מידע, יש לך גם ברמת אינקריפשן, אתה יכול להביא את המפתח שלך, ולהצמין את המידע עם המפתח שלך, Customer Managed Key, CMK, ואלה בעיקר הדברים שקשורים בעיקר, כמובן identity, identity זה חלק מאוד מאוד חשוב גם בצורת הסיקיוריטי שאנחנו רוצים לייצר בתוך הסביבה. אוקיי, ויש איזו המלצה לגבי לוג אנליטיקס, איך לעשות לוג אנליטיקס אחד, לפצל אותו לפי סוגי האפליקציות, כי בסשן הקודם אמרת לפצל בין המוניטורינג לסקיוריטי, אבל יש גם ברמת האפליקציות? יש כאלה סביבות שהם רוצים את הלוג אנליטיקס שלהם, אם זה מערכת, לא יודע, מערכת הדיגיטל, רוצה את הלוג הדיגיטל שלהם, אתה לא רוצה לתת להם את הכל, אתה רוצה לתת להם גישה לכל, הם רוצים יותר את זה בצורה אפליקטיבית, לא בצורת האופרשן, אלא לצורה בצורה אפליקטיבית. אז כן, לפעמים אני מייצר את הלוג אנליטיס, כי הם משתמשים יותר באפליקשן אינסייט, כלומר, אפליקשן אינסייט זה האובייקט שאיתו הם רוצים לעבוד, אז הם רוצים לראות את זה דרך הלוג אנליטיקס. אז הם מייצרים גם להם סביבה, אבל באופן כללי מאוד מולד שיהיה לוג אנליטיקס אחד לעולם האופרשן הכללי, המרכזי, לוג אנליטיקס לטובת הסיקיוריטי, כי אם אנחנו משתמשים בסנטינל, אז אני לא רוצה להזרים סתם מידע שהוא אופרטיבי לסנטינל, זה לא בהכרח נותן לי ערך, ויהיו לי אפליקשן אינסייטים, שאפליקשן אינסייט הריסורס שלו כבר מובנה כלוג אנליטיקס, לסרוויסים מסוימים, לשירותים מסוימים, בדרך כלל זה נובע לדיגיטל, דברים כאלה שהם רוצים משלהם את התפיסה, כי הם מסתכלים על זה יותר על הצורה האפליקטיבית לוג. אבל זה, לא הייתי מייצר לוג אנליטיקס זה כל סאבסקריפשן, או מייצר לוג אנליטיקס זה כל זה, כי אז המקשה בניהול, מקשה גם בלזהות את הפעולות, את התהליכים שקרו, כי אם זה סרוויסים שונים, אז אתה לוקח לוגים מפה, לוקח לוגים מפה, ומנסה לעשות ביניהם איזושהי קורלציה, ולא תמיד זה מצליח.
אז ההמלצה שלי מבחינתי לפחות, וזה היה בהספקט שאני רואה בהרבה מאוד פתרונות ותרחישים, זה לוגניטיקס סנטרלייז אחד לטובת אופרשן, לוגניטיקס לטובת סנטינל, במידה ויש סנטינל בארגון, ולפעמים יש עצים או סניפים של לוגאנליטיס עם אפליקשן אינסייט לאפליקציות, אבל זה בדרך כלל בודדים. תודה רבה. שאלות נוספות, טוביה? שאלה אחת אחרונה פה לערב זה, האם מקובל לעשות BI דשבורד מול לוג אנליטיקס כדי לראות טרנדים ודברים כאלה, להציג את זה להנהלה או... כל זה מעניין, חייב להגיד, השאלה מה הנהלה רוצה לראות, הדוגמה, זה יכול להיות מעניין, אבל לא יודע אם הייתי מייצר פאור בי-איי לטובת זה, כי אם יש לי לוג אנליטיקס, אני יכול לייצר ווקבוקים, שמציגים לי את זה בצורה פרנדלי. אז הייתי לוקח את הווגבוקים, מייצר את הווגבוק, את הדשבורד היפה שאני רוצה לייצג להנהלה, שהמידע הוא בלוגנטיקס, לא יודע אם הייתי מוציא את זה לפאור בי איי, אלא אם כן יש לך איזשהו סנאו שאתה מכיר, שזה אולי יכול להיות מעניין. עד היום לא יצא לי לעשות את הלוג אנליטיקס, בעיקר לעשות את הקטע של קוסט מנג'מנט. קוסט מנג'מנט כן נהוג, הרבה פעמים להוציא את זה לפאור בי איי, אם אין איזשהו כלי קוסט מנג'מנטי כזה או אחר, לא יודע, אין להם קלאוד אלף או כל מוצר אחר, אז הרבה פעמים הם מוצאים את הקוסט מנג'מנט לפאור בי-איי, כדי לסק עם הדוחות, דשבורדים כאלה מגניבים, דשבורד הנהלה, דשבורד פרויקטים, דשבורד צריכה, לעשות ספנדינג, שנה קודמת, חודש קודם, זה בדרך כלל יצא לי לעבוד עם הפאור בי-איי, בנושא של קוסט יותר. לא, אני פשוט ראיתי את זה אצל איזה לקוח מעל 300 אלף משתמשים, שאת כל נושא של האסט ופאץ' מנג'מנט ומה לא, כל האופרשן של הסקיורטי ו-IT, עם מלא דשבורדים של BI. אוקיי, יש בזה היגיון מלא. אני חושב הרבה מאוד ארגונים עושים את זה עם וורקבוקים, כי זה לפעמים צוותים שונים בארגון, שמנהלים את זה, אז יש להם לכל אחד את ה-workbook dashboard משלו, אבל אין ספק להוציא את זה, יש אפילו solution, אני יכול לחפש אותו אפילו, של Power BI מלא, לכל האסטים של באז'ור, כולל פוליסות, כולל הרבה מאוד דברים, אז כן, זה לפעמים כן, זה יכול להיות תרחיש כזה, אבל לפעמים זה אובר קי להוציא את זה לפאור בי איי, שאתה יכול להשתמש בווקבוקים ודברים כאלה. אבל כנראה שהוא אמרת כמות לקוח עם 300 אלף, אז כנראה יכולת יש לזה איזשהו ערך מלא, לייצר את הדשבורד הזה, כי שוב, זה מאוד מאוד פשוט, שבן אדם שיש הרבה מאוד אסטים, והרבה מאוד סרוויסים, והרבה מאוד מידע מכל מיני סורסים שונים, לפעמים הווקבוק הוא רזה ביכולות שלו, או יותר נכון, לפעמים מורכב, כדי לייצר משהו מסוים, לפעמים יותר מורכב, אז הרבה פעמים אומרים, אני אזרים את כל המידע לפאור בי-איי, יותר קל לשחק עם הדשבורדים שם, יותר קל לעשות שאילתות, ולבנות מסכים וקוביות, וכל מיני דברים שאני רוצה לייצר, עם מידע שהוא raw data שמגיע לי, מלוג אנליטיקס, או מכל, או אפילו מהאקטיביטי לוג של אג'ור, או מהאג'ור אקטיב דירקטורי סיין אין, ואני יכול לייצר מהדבר הזה משהו. זה אחד הסיבות שמשתמשים בקוסט מנג'מנט, עם Power BI, כי יש הרבה מאוד מידע בקוסט מנג'מנט, ואני רוצה לבנות כל מיני דשבורדים וחיתוכים לרו דאטה המלא שיש לי מהקוסט. אבל סוגיה מעניינת. כן. מעולה. עוד שאלות? טוב, אין ספק שתמיד החלק של השאלות האינטראקטיבי הוא המעניין ביותר. לגמרי. אז בואו נסכם ממש בדקה שתיים את שלושת המפגשים האחרונים, ממש שלושה שבועות של Azure Insight, אז דיברנו על governance, management, optimization,
זה הזמן להגיד תודה לכל מי שיצטרף למפגשים האלה. ההקלטות יהיו, ההקלטה הזאת תהיה זמינה בעוד יומיים. יתר ההקלטות כבר זמינות. שיתפנו את זה פה מוקדם יותר, זה משותף בקבוצת וואטסאפ. תודה ליעל עדי ומוריה מהריאקטור שעוזרות לנו עם כל ההקלטות, קישורים והעניינים. וכמובן תודה ענקית לאביחי שנתן לנו לא מעט מהידע שלו, אבל עדיין קצת, רק גירדנו את הידע שלו, אז תודה רבה אביחי. תודה רבה, תודה שהצטרפתם. כן, אם יש שאלות, אנחנו בוואטסאפ, ופנינו כבר לסדרה הבאה, אז תהיו קשובים, ואנחנו נעדכן, ושכמובן נהיה אחלה ערב, אחלה לילה. תודה רבה חברים. תודה רבה אביחי. תודה אופיר. תודה. לילה טוב.